פה נמצא עם עידו, שבעיניי, אחרי ששמעתי את הסיפור שלו, אני נחשף לעוד גיבור ישראל, של לעזוב את הכל, ולטוס מרמת גן, לנסוע לדרום, סוג של לעשות את הבלתי יאמן כדי להגיע ולעזור לחברים שלו ולהגן על חברים שלו, ותוך כדי כל המסע המטורף מרמת גן, עד שהצליח להגיע לבסיס כדי להגן על כל החבר'ה בדרום, הוא גם חטף צרור כדורים, שמתוך הצרור הזה הוא נפגע, וגם אז לא ויתר, והמשיך להילחם, ובתושייה רבה גם, כנראה גם הציל את חבר שלי, חבר טוב שלו. זה פשוט מטורף. עידו אח יקר, תודה רבה לך, אבל בוא תן איזה מסר ככה לעם ישראל. תאמין לי שהם יקשיבו לך. קודם כל אף אחד לא יכול עלינו. זה דבר ראשון, אין צבא בעולם שיכול עלינו. שקודם כל תהיה רפואה שלמה לכל הפצועים. אמן. ושיחזרו בשלום בעזרת השם ממה שהולך להיות. והמסר זה באמת שהיה את הפילוג הזה לפני כל מה שקרה, אז עכשיו נורא יפה לראות את העם, מה שקורה בעם, ולשמור על האחדות הזאת גם אחרי, אמן. כי כולנו בני אדם בסך הכל, ואין לנו ארץ אחרת, וחשוב לשמור על האחדות, זה גם יוצר אווירה הרבה יותר טובה בחברה שלנו, וזהו.